המצב בארץ הנפלאה שלנו עדיין נמצא בבעיה גדולה מבחינה בריאותית. מגיעים אלינו לאחרונה הרבה אנשים עם הרבה תקלות נורולוגיות, נימולים, כאבים, סחרחורות, כאבי ראש, לחץ דם מוגבר. דברים שנולדים להם משום מקום, כביכול. ואנחנו מוצאים את השורש של העניין שלהם. אנחנו נותנים להם מענה. יש לנו בזה הצלחה מצוינת. מי שאתם, אם אתם כאלו שלאחרונה חווים את החוויות האלה, ניתן לעזור לכם. או אם אתם מכירים מישהו אחר שחווה את החוויות האלה כרגע, ואחרים לא יכולים לעזור לו, ניתן לעזור להם. אחד, בלפענח ממה זה מגיע, שתיים, לתת להם מענה מדויק לזה. אנחנו כאן לשירותכם. תודה שצפיתם.